הילד, הוא ילד נצחי, כאילו, היה לו את זה בעיניים. כאילו הייתי יושב עם חבר ובן גילי, והיינו הולכים איזה סרט. כאילו נראה לי גם הרבה דברים מזה נבעו מזה, כאילו, מה זה כזה משנה מה אומרים עליי, כאילו, זה איזשהו משהו שאני נראה לי מאוד מאוד לוקח איתי. למשל, שאני מסתכל על התקופה שלו בתור מבקר המשטרה, אז זה אותו דבר, כלומר, הוא בא לתחנת משטרה, ומסתבר שיש שם שוטר שסורח ומכה עצירים וזה. נראה לו לגמרי ברור שאת השוטר הזה צריך לקחת ולהזיז משם. עכשיו זה שיש יחסי כוחות בתוך תחנת המשטרה ומחויבות של המפקד לפיקודים שלו וכל מיני כאלה, זה לא, זה תפל, זה לא נכון. צריך להזיז את השוטר הזה משם. כן? וכשהוא נתקל במערכת, אז הוא נתקל במערכת. כלומר, ההיגיון שלו ברור לו, והוא הולך לקראת המטרה שלו. בחלק גדול מהדברים הוא הצליח, אבל בגלל זה גם לא כל כך רצו שימשיך בתפקיד מבקר המשטרה, כי הדברים קשים. אז, ואת הביטוי הזה אתה גם שומע מהרבה אנשים שבראינו ישר כמו סרגל.